into this gladiatorial prisony place with its perilous of twisted steel. הוא עשה? הוא עשה את מה שאני חושב שהוא עשה? לא! לא, לא, הוא דוחף אותו, הוא דוחף אותו. הוא לא דוחף, לא, הוא דוחף אותו. נראה לי שהוא נהנה מזה. אז מה קורה כולם? כאן גיא, ואני כאן עם פלג. כן, פלג. איך קוראים לערוץ שלך? פלג די. כן, פלג די. ואנחנו כאן בבטל בלוק. כן. זה אומר... סאמן אינסיין מאוד. איזה גבר. תסתכלו. יש לו... יש לו ראש... יש לו ראש כזה מגניב. מה שמצחיק זה שאני לא יודע איך הוא עשה את זה. אוקיי. אני אלמד אותך. אוקיי, אז... למי שלא יודע מה זה המשחק הזה, זה משחק שבעצם אנחנו בסוג של תיאטרון. יש פה מלא אנשים, אם אתם לא שמים לב. אני מבזה אותם. אני לא צריך את העזרה שלך, אני גבר. כן, אז בוא לכאן. מה קורה לך? יש לה... לא, בוא לכאן, בוא לכאן, בוא לכאן. מה, אני ביונסים? לא, בוא. אני צריך את העזרה שלך. אני גבר. או, יאי, אני גבר. אוקיי. אוקיי, אתה תהיה שם. אוקיי, תקשיב, יש לי אחלה אסטרטגיית משחק. אתה. תשב בצד, ותסתכל. אללה! זה היה קל, זה לקח פחות מדקה. אוקיי. רגע, אספנו את כל הג'מס, או שיש רק שלוש? יש רק שלוש. אני מרגיש גאה בעצמי. מיני. הכל ממש ממש מצחיק. כן, אבל אתה יודע, שזה קשה, אז זה מתחיל להיות מצחיק. כן, בדיוק. אני ליטרלי השתמשתי בך עכשיו. כן, נו, אני תמיד עושה את זה. בוא נו, אני לא אפיל אותך. קדימה, בוא. אמרתי לך שאני לא אפיל אותך. אקזיט אופן. יא מניאק. אוקיי, בוא לכאן, בוא לכאן, בוא לכאן, בוא לכאן. רגע, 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 רגע. רגע, רגע, חכה. לא, אתה לא יכול לבוא משם. על הוואקבר. רגע, מה? זה אף פעם לא קרה לי! עכשיו זה יקרה לך. מה עשית? עשיתי, שמתי על אינסיין מוד. רגע. יואו! אינסיין מוד זה אומר שכל פעם שאתה מת, אתה לא חוזר. רגע, אם אחד מאיתנו נפסל. כן. פאק. אפילו אני יורד אותך, כן? אז... רגע, בוא לפורטל. רגע, פאק. אוקיי. לא! לא! אוקיי. אוקיי, הולי פאק. מה? אוקיי. לא, לא, לא! אוי, נבלתי לשנייה. או שיט, לא, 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 לא! אוקיי. וואו, זה יהיה כיף. אוקיי, כיף? נסענו פעמיים. אוי, אני יכול לעשות כל כך הרבה טרולים עכשיו. אני במתח עכשיו. אוקיי, בוא נעשה את זה. אוקיי. כי אני הגבר. Let's do it. אוקיי, זה היה קל. לא, לא נופל כזה. אוקיי. כמעט הפסמת אותי עוד פעם. אוקיי. רגע, לאן אתה הולך? רגע, בוא לכאן. עכשיו היית נופל, ואני הייתי הורג אותך. אוקיי, אוקיי, אוקיי. תבין כמה קל לי פשוט לרדת מהמשחק הזה. אבל אני לא עושה את זה. חייבים להיות בתאום, כן? איזה תאום? פשוט חייבים לא למות. בדיוק. אני לא צריך להתרחק, לא משנה. מה? אללה. אוקיי, אז רגע, יש לי אסטרטגיה מעולה על השלבים האלה. בוא לא ניפסל. גם בזמן. או, דם. סקילס. אוקיי, אוקיי, אוקיי. רגע, רק בודק שאין פה סיקרט, אוקיי. לא, צר... לא, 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 אלמוק! למה קראתי לך אלמוק? אני לא יודע. צריך להתרגל לשם שלך, פלג. אלמוק. אוקיי, אוקיי. אלמוק, תמיד.
סיריוסלי? לא, אתה עכשיו עשי... חתול הפסיל אותך עכשיו. אוקיי, הנה. אה, גטרייט. רגע, מה קרה? אהה, גטרייט, חתול. טוב. הוא עדיין לא עשית לו רקט. Don't worry. קוקורקו. שיט. יש לך דמות כל כך גאונית. אני יודע. אוקיי. וואי, הסקרין שלך פשוט קורא אותי. רגע, בואו נתן. אוי, זה כל כך מגרה, אבל אני לא יעשה את זה. כן. אני מבין אותך. אז רגע, יש לי רעיון. אוקיי, בואו לכאן. הבנתי. אוקיי. אוי, יא! תקשיב, היה לי איזה, כאילו, עשיתי פעם עם חבר שלי דבר כזה, ופשוט, כאילו, הפלנו אחד את השני. רגע, מה קרה כאן? רגע. לא מקובל. אנחנו עושים את זה פלייטרו... אוקיי, בוא. אוקיי. שנייה. אוקיי. אל תדאג, אני אתפוס אותך. אוקיי, אתה מוכן? אני מוכן. או, דמסן! קוקו, ריקו! אוי, לא נפסלנו פעם אחת, נכון? נפסלנו פה? לא. אתה מתמתח? כן. אחרי הפעילות הזאת, אני מניח שהתאמצת הרבה. פעילות עם האצבעות. אוקיי, רגע, ורגע, חכה. אם אני הורג אותך כאן... זה עושה משהו? לא. אוקיי. תרגיש חופשי. רגע, אתה... אוקיי. לא, אל תיכנס שם. אני וחברים שלי כל הזמן משחקים מולטי, וכל הזמן נכנסים לשם. אני שונא את זה כל כך. כבר יש לי טראומה מהגיפט שופ. אוקיי. אז רגע. אוקיי. תעשה את מה שאתה תעשה. אני צריך להתחקה. אוקיי. או שלא. וואו אוקיי. בוא לכאן כבר. אני לא צריך את העזרה שלך, אפילו שזה די שימושי. אוקיי. It's a shell every day to walk down the road. If I have something, I will explode. רגע. הוא אמר משהו עם רופלי נקד? מה? הוא אמר משהו... לא משנה. לא שמעתי. אוקיי, אז... נראה לי שההישג הכי גדול שלך זה שלך יש גביע ולי אין. אבל זה סילבר, כן? זה לא גולד. מה זה משנה, יש לך אותו. אני מרגיש מלוכלך. אוקיי, אפשר לעבור, כן. יו. קוקוריקו. לא! וואו, איך פחדתי שזה יקרה. יו, הייתי יכול לעשות זה. הייתי יכול. אוקיי, אז בפרק הזה נגמור עם הצ'אפטר הזה, נראה לי. כן, אה. רגע, אז אם בכל פרק נגמור צ'אפטר זה כאילו 9 פרקים, לא? אין מצב שנגמור בכל פרק צ'אפטר. יש מצב, ונעשה את זה. אז מה אם זה כולל קצת חתיכות של הסיר? של... הולי שיט, לא. אחי, תהיה קצת חברמן. מתחשב. לא מתחשב, חברמן. הולי שיט, לא! אוקיי. הכל באשמתך. אני לא יודע איך, אבל זה איכשהו. אוקיי, מעולה. יצטש שעליו לי די. אני מבין שאת כמה ראית את הסרט. איזה? רגע!
משהו, גם. עשית רפרנס. רגע, בוא לכאן. רגע, אני לא יכול. יש לי פה חתול. לא. אני עומד להתעטש עליו. רגע, אוקיי, אני בא. אני בא. רגע, אתה לא ראית מדמקס? מדמקס? כן. ראיתי קצת. אוקיי. She's mine now. ראית שגח 9? מה? אתה לא יודע מה זה שגח? בטח שאני יודע. אתה רציני או ש... בטח, נו, אסדיה. לא ראית את התשיעי. בטח שראיתי את התשיעי, רק לא הבנתי מה אמרת עכשיו. She's mine now, דיוויד. She's mine now, ג'ון. זה דיוויד או ג'ון? זה ג'ון. יש לך אחלה זיכרון? כן. לא! אחי! תחפו אותי. יו! אני לא מאמין! אתה עשית את זה! טוב, תתרגל לזה. אתה עשית את זה עכשיו! יו! אני כל כך עצבני! רגע, אתה בא? רגע, אני... זאת שאלה every day to walk down the road. If I stop singing and we'll explode. היי, סטיבן. What have you done? רגע, יש פה ג'אנט. אל תאמר לי רגע. מה? קח אותו בעצמך. אני לא יכול. אני יכול. אוקיי. Good job. או, פאק. פאק לי בוקו. אוקיי. פאק דה פוליס. איזה מבאס זה עכשיו. אוקיי, סבב. תכלס אף אחד, אנחנו לא רואים אף אחד מוחא כפיים. כן. לא! לא! אני פאקינג הרגתי את עצמי! זהו, נשארים ביחד. מה? נשארים ביחד. אוקיי, it's a lovely day to walk down the road. If I ever stop singing now, we'll explode. היי, סטיבן. What have you done? אתה אומר את זה בלי רגש. אוקיי, סבב. אוקיי, טוב, קח. טוב, אוקיי, בוק. אוקיי. לא. אתה לא הורג אותי עוד פעם. אוקיי. קוקוריקו. כאילו, אם אני מתכופף אני אומר קוקוריקו, אתה אומר... פאק דה פוליס. אחי! תן לי קצת קרדיט, טיפה, מה אני מבקש? לא! מה? לא! אחי! טוב, לפחות זה לא הייתי אני. It wasn't me. טוב, שם אנחנו חייבים לא למות. צריך לעבוד על זה. אוקיי, נהדר. סבבה. נהיית מדי, איך אומרים את רוסית? קוקוריקו, בוא נצא למסע. די עם זה. טוב, יש מקום באטמן. אוקיי, עכשיו נזהר. אוקיי, זהו, עוף משם. אוקיי. הוא כמעט ליקק אותך. לא. רגע. נו, צא משם! לא. הם חכמים כל כך! תודה על ההתחשבות. רגע, מה? יו. חסמתי לך. או, זה אחד. אוקיי, עכשיו לא לאקסיט. לא. למה לא? רגע, יש לי רעיון. אוקיי, תן לי לעמוד עליך. לא, תאמין לי, ניסיתי את זה כבר כמה פעמים. אוקיי, חכה. אני מומחן. תאמין לי. סמוך. MLG. אללה. לא. ידעתי שתעשה את זה. מה עוד אני אעשה? אתה חייב לומר, אני באטמן שאתה עושה את זה. באטמן. לא, אשכח שאמרתי את זה. אוקיי. הוויס אקטינג כל כך טוב פה. וויס אקטר, לא אקטרס. הוויס אקטינג, אמרתי. אוקיי. אוקיי. די!
נראה לי שכדאי שאני אשים לעצמי תמונה של בטמן ואז או! אוקיי, נראה לי שכדאי שאני אשים לעצמי תמונה של בטמן ואז אני בזה... זה רמגוני דרך אגב. פעם הבאה אני אעשה את זה. או, וואו, כמעט הפעם חולקים שם. אוקיי, בובידי בוב. תפסיק לומר בובידי בוב. בובידי בוב. אתה בא? רגע, אני מטפס את זה כמו חתולה. נכון. I'm the sexy kitten. אוקיי. בוא, בוא לכאן. אני הגבר. רגע, מה? A gem! אוקיי. אני אלך לשטוף קוקוריקו. קוקוריקו. אני יוצא למסע. ו... קאמן. אוקיי. יואו, אני מרחם עכשיו על החתול. כן, כזה חמוד, כולם. לא, הוא כזה צורה כזה, מאו. או, רגע. הולי שיט, לא. רגע, אתה הולך למעלה? סבא, אני אלך. קוקוריקו. קוקוריקו. אולי אני אחליף לאס כזה, ואז אני אעשה... בן. זה היה טיימינג מושלם. ונשמעתי עכשיו כמו פריחה. זה היה טיימינג מושלם, כפר עליו. כפר עליו, וואי וואי וואי. אוקיי, רק עוד 4 שלבים. אנחנו לא יכולים לעשות את זה. מה פתאום? לא 4 שלבים. יש... רגע, אתה לא רוצה לעשות את האחרונים? כאילו, את אלה שכאן? בוא נהיה כנים, אף אחד לא באמת עושה אותם. אני עשיתי. זה הגיע לי. פשוט... רגע, למה זה מסורן? מה? יש על זה וי. לא, כי תודה רק אולי משהו שעשיתי. הוא מסביר את זה כל כך טוב. Find the gems and don't die. אוקיי? או, יש פה שלב סודי. לא. אני יודע איפה הוא. לכמה? אתה לא צריך לאסוף ג'מס. למה לא? כי יש פה שלב סודי. זה כן. או, אמרתי לך. זה אני זוכר. סיקרט. אוקיי, זהו, סיימנו פה. כן, זה הקרב. סטיק מוב! אני לא מאמין. יואו, זה היה ממש. זה היה דיק מוב. כן. טיימינג. כן. Believe it, bitch. אוקיי, נעשה את זה שוב? לא. למה לא? כי אמרתי. שמעת? שהוא הקיף את הבומרנג? אוקיי, קוקו ריקו. בוא תצא איתי להרפתקה, קוקו ריקו. אהוי, הגענו לאי אחר. Time to find some treasure. או ג'מס. בובידי בו. אני לא נוגע בשלט. כמעט, יו, לא! בוא איתי. אתה תעשה את זה. מה? אני לא יכול לבד. ושתינו לא נמות. מה? השנייה. לך ימינה. שנייה. לא, אז אני לא חושב שזה עובד ככה. אני חושב שזה בסוף, כן. רגע? שזה בסוף. אוקיי, רגע. אוי, יו. וואו.
עוד רגע, אבל אתה לא חוזר? רגע, מה? למה? אה, רגע, הבנתי. כן, הנה, כאן. אוי. או, סניאפ. אוקיי, עכשיו, רגע. ג'ם. אבל אתה ממשיך. ג'ם. אוקיי, אז שנייה. רגע, וואי, שרתי מהלייזרים האלה, כמעט מתתי. Time to find some gems. יכולת לעשות nailed it. אוקיי, כמעט מתתי. אבל אני לא מתתי. לא! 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 אורי. זה לא קרה. זה כן קרה. אתה צודק. אבל... נתפשר על זה שנוריד את זה בעריכה. כן, אני כנראה יהיה הרבה יותר מדי הצטער כדי לעשות זה. אתה לא עשית את זה עכשיו. מה? מה לא עשית? לא, לא אתה. אוקיי. וואי פמי, ג'ון. וואי פמי. אוקיי. קוקוריקו. אה, לא. יו. אוקיי, אוקיי, ככה פשוט. אוקיי, נהיה. קוקוריקו. לא, רגע. פשוט אל תקפוץ. הנה. יו! הייתי חייב. כן, זה דורש, מה לעשות? אוקיי, בוא. לא, רגע, אתה צריך לעמוד איתם. בבניבוב. אוקיי. ומה אני אמור לעשות עכשיו? פשוט לעבור. לא! זאת אומרת, זה כאילו חוסם לך את הלייזרים. הבנתי. אוקיי. הייתה לי הרגשה שתעזוב את זה. טוב, הייתה לך הרגשה די נכונה. אם להיות כנים. Leave it to me. או שלא. הייתי הורג אותך. כן. ואז עכשיו הבעיה מתחיל עוד פעם. רגע, רגע. Wait for it. אוקיי. אוקיי. אתה תעשה את זה. Sparkly gems. אוקיי. אוקיי, אוקיי. אני אחכה לך פה ואני אעזור לך עם הבילימבוק. כן. רגע, מתי השגנו את הכדור צמר? בהתחלה את באמת. מה? מתי? מה, אתה לא זוכר עם הפורטל? לא. שנכון הדברים האלה שחסמו את הלייזרים? זה היה הכדור? זה היה בשביל זה. חשבתי זה הסתם עוד ג'ם. אני לא עושה את זה בדרך כלל, אבל כאילו... איך הייתי עושה לנו כזה אגודלים בצד? כאילו באמת שמח שעברנו. וואו. הוא היה החבר הכי טוב שלי. אה! What the fuck? אין נשי. אני מרגיש מיוחד. אוקיי, חכה. וזה עדיין לא חוסם לי את הלייזרים. כן, אבל... או! כן, אני מת על זה. חכה. תן לי לעבור כדי שזה משחק הוגן. אוקיי. רגע. בוא, תחזור. או, לא. יפה. רגע, מה? רגע, לא. תחזור. מה נחסום? תחזור. אוקיי. אתה תעזוב את זה? אני אעזוב את זה. די! אני יכול להפסיק עם זה יותר. אוקיי. הגולדן האט תהיה שלי. אולי שיט, לא שמתי לב לזה. אתה יודע שזה אומר לשנינו, כן? או, יפה. אה, סק מהאס. וואי, זה ממש מתאים לבטמן. כזה, אף אחד... רגע, מי אתה? אני אעשה את הכי גרוע שלך. אני בחור בחליפה של הטלף. רגע, אתה לא סתם בחור בחליפה של הטלף, כן? אתה אומר, אני בחור בחליפה של תרנגול, אבל שיהיה. רגע. אתה עושה את זה. לא, אני חייב אותך.
אוקיי? גו! Let's go on an adventure. האמת שאנחנו יצאנו מבית אור. כן, אבל זה כנראה איתה. לא, לא, לא! אני לא מאמין, אחי! פספסתי אחד מהם. הולי פאק. אוקיי, אוקיי. עכשיו, בלי פאשלות, בלי פאשלות. כן, אלמוג! בלי פאשלות! מה? אוי, זה גדול. וואו, זה היה ריסקי. אוקיי. טעות, הרי בטעות! או, זה כל כך... אוקיי, אוקיי, אוקיי. לראות טעויות מעכשיו. סייפטי פרסט. סייפטי. וואו. אוקיי, אוקיי. זה היה פשוט כזה רצף. כן. זה... מה? מה קורה? שנייה. תקפוץ איתי... אוקיי, תקפוץ שם. אוי, לא, אחי! I'll kill you with fire! אני לא... היית צריך לזוז. אוקיי, אוקיי. קוקו רקו. קוקו רקו. איך באתם אומרים קוקו רקו? קוקו רקו. אוקיי, אני אהיה כאן. אוקיי, אוקיי. אה. או, יופי. רגע, אני אעשה אותך. או, זה היה קרוב. יפה. אני התעטשתי עליך, אני מצטער. ראשית. Watch out. שכחתי מזה. מזל שיש לך אותי, תרקומני. מה? אין מושג, פשוט על הבראש שלי. חשבתי לשתף. אתה בן אדם גאון. תרקומני. אוקיי, בוא לא ניכשל הפעם. לא, בזה לא נחשבנו. אוקיי, אני אומר בכללי, כי החלק הזה מגיע עוד מעט. אוקיי, אתה הולך לעניין. אוי. או שנייה. אוקיי, אלמוג, למה? אוקיי. אוקיי, אלמוג. אוי. אוקיי, חכה, חכה אלמוג. Go without me. אתה די צריך לבוא. כן. אוי. כי אם היית עושה את זה, היית יותר סוואגר. כן. לא שמתי לב. אלמוג! פאק. וואי. אני אעסיק אותם. אל תעשה את זה. אני ידעתי שאתה הולך לעשות זה. אני ידעתי את זה. אתה ידעת. אבל עצרתי אותך. ידעתי שאתה יודע שאני יודע שאתה יודע שאני יודע. אני ידעתי ש... או, טיים. או, מעולה. אוקיי, עכשיו את החתול. שהוא בערך החלק הכי כיף בצ'פטר. זה החלק הכי... אין, המשחק הזה הורס חברויות. נכון. זה החלק שאני... זה חלק שבו אני וחבר שלי התחלנו לריב. תפסיק, תפסיק להיות יותר סוואגר ממני. אתה חושב שאתה יותר טוב? קבויה. אוקיי. אוקיי. זה יהיה אקסטרימי קשה. נראה שהייתי ממש נהנה. אוקיי, אוקיי. כאן... זה... אוקיי, אוו שיט. אוו שיט! אוו שיט! אוו שיט! לא, לא. צא משום! אוקיי, נה. הוא בוחה. רגע, מה? למה? לא יודע, מה? למה לא באת איתי עם המעבר? אוקיי, הבנתי. שרתי.
Come on. Come on, me. Come on. אוקיי, אל... יפה. לא! לא! אני מפגר. עזרתי אותך. למה אתה לא חושב בייתי? שכבר נאו, ג'ון. יותר סוואגי. מעולה. אהלה, בואי. אני לא אעשה את אותה טעות. תעלה כבר, באטמן. ממש. בית פלג. אוקיי, זה היה גם... או! מה? תן לי לעשות את הקטע מהמעבר. אוקיי. או, שיט. נו. איך זה? פגז. עוד זה. טוב. בוא. אוקיי, אלמוג. בוא נביא. אוקיי. וואה, אני לא רוצה ככה לך ככה. מה? אני פשוט קורא לך אלמוג, אני לא יודע. ככה אתה תזכר אותי. בוא נקן. אוקיי, אני פשוט בוא... לא! יו, אני לא מאמין, הוא עשה פרפקט שוט! כן. רגע, למה אתה לא בא מפה איתי? אוקיי. She's mine now, David. She's mine now, John. John or David? John. אתה יכול לבדוק. עכשיו כזה יהיה פלשבק בעריכה. קרן, טוב. אוקיי, אוקיי, פשוט, פשוט תפרח מהם. פשוט תתעלם מהם. כן. אוקיי. או לא, אוקיי. יו, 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 יו. יו, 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 מה נפק? לא, מה? איך? איך הם הרגו אותך בכלל? אני לא יודע. אוקיי, סבבה. ביבי ליבו. מאיפה פלצת את זה? לא, לא מתחשק לך לפעמים ביבי. איך אתה עושה את זה? את היותר מהר בזה? אני כזה קופץ תוך כדי שאני מחזיק דאבלי. יו, אני ארוג אותם. אל מוגזוזי. בוא לכאן. שנייה. אתה לא צריך... אלמוג סומך עליו. שנייה, אלמוג. שנייה. אני מחכה. אוקיי. כמעט נפסלתי. אוקיי. לא. וואו, זה היה קרוב. סנאפ. זה היה עוד יותר קרוב. כן. וואו, זה היה... אוקיי, לא. די. סיפרד. רגע, תעזור לי כאן. אני לא מבין למה יש פה צ'קפוינט בכלל. אוקיי. אוי, כמעט התפוצצתי בדרך כלל. לא, יש שם ג'אם. לקחתי אותו. לא, היה עוד ג'אם. אני בטוח. אוקיי. תראה. Buckle your pants. Ladies, yeah? Buckle your pants. Gentlemen, yeah? Buckle your pants. Everybody, buckle your pants. But if you don't want to know, that's fine, no. רגע, זה עוד לא הקטע הזה? Wrong. לא, wrong. Everybody, buckle your pants. But if you don't want to know, that's fine, no. No. אלמוג, no, לא, לא. סבלנות. פלג, סבלנות. אוקיי, אני... בא לך שאני אקרא סרטון באטל בלוק עם אלמוג. אוקיי, זה היה טוב. בקלו פנס. בקלו פנס. אוקיי, סבלנות פלג, סבלנות. סבלנות. סבלנות זה מילת המפתח. למה באמת יש צ'ק פוינטס אם אנחנו... ממלא, פאקינג... זה הרבה הבועה. אוקיי, תמשיך. אוקיי, נדם. עכשיו... אוקיי, לא. רגע? אוקיי, אכלתי את האמת. טוב, אוקיי. לא! וואו. יו, אחי. יאללה. לא, יו. וואו. למען השם. אני מבין שגם אתה אטריסט. לא!
לא! אה, אתה רואה טייסט? כן. אחים לנצח! אוקיי. אני לא יודע למה עשיתי את זה, זה היה מוזר. וואו! גוד ג'וב, מייט. אני מתקדם בלעדיך. לא, חורחה. She's mine now, ג'ון. לא, לא, לא. אתם לא עושים את זה. או, לא. אל תפגעו בחבר שלי. אוקיי, רק עכשיו הכרנו. מה? הכרנו רק עכשיו בכל זה. כן, אבל for the sake of the joke. אוקיי. הייתי חי. אוקיי. אוקיי. זה קטע מרגש בשיר. אוקיי. או, דם! אני אהיה יותר גבוה ממך. בוא נראה, ביץ'. That's right. נו, תגלגל את זה עוד קצת, באמא שלך. הטי. היי, מס. אוקיי, אז נראה לי שנפסיק כאן. כן. אז זה הכל היום, חברים? רגע, יש קאצין. בונה, הוא עצוב. I would, and you know, a little warning would have been enigma. You know, before they threw us head first into this gladiatorial prison-y place with its perilous mess of twisted steel. הוא עשה את מה שאני חושב שהוא עשה? לא! What the fuck? לא, הוא דוחף אותו, הוא דוחף אותו. אה. הוא לא דוחף, לא, הוא דוחף אותו. אה. נראה לי שהוא נהנה מזה. גם את זה עשו במחשב, זה מה שאני אוהב. כן. אני מת על הקאצינס. מה באמת? All your best friends imprisoned, and they don't like it very much because it's bad and horrible. And then there's Hattie, the best friend of all. Why did he stab us in the back and twist the blade? Just the corner. Corner. Hattie, and now he's out of his way to hurt our feelings? Oh, I think not. You can't fool me. Hattie would never betray us. Betray us, never. Something fishy's going on here, and I think I don't like it right now at all. It must have something to do with that scary, awfully fashionable hat. Sure looks evil. I mean, it's glowy red stuff. Glowy red stuff is always bad. Everybody knows that. Okay, it's not good. No. As we continue to unravel this treacherous sweater. I don't know, but use caution as you continue your gallant endeavor. Don't like... fail and die and stuff cuz it's all okay ani ishtadel ani ishtadel בפרק הבא אז אם זה הכל חברים תעשו לייק סאב כאילו גם לי אבל גם גם ויאללה ביי אתה רוצה להרוג גם פעם אחת לפני שאני מסיים יכול להיות נחמד אוקיי טוב אז זה היה הכל היום ותגשמו לערוץ של גיא שני יותר סבים ממך אז לא נראה לי ש... כן זה משנה אוקיי אבל נראה לי שעכשיו תתעורר בוקר ואין לך אלף ואחד סבים אוקיי אוקיי אז תהרוג אותי פעם אחת מה? תהרוג אותי וואו סירסלי טוב או! נו, עוד פעם אחרי. רגע, למה להרוג אותך? פשוט תהרוג אותי. אוקיי. אוי, ויאללה ביי.